סיימתי עם ראש הממשלה פגישה לבקשתי, הזהרתי את ראש הממשלה, אם חלילה ישראל לא תיכנס לרפיח, אם חלילה נסיים את המלחמה, אם חלילה תהיה עסקה מופקרת. ראש הממשלה שמע את הדברים, הבטיח שישראל נכנסת לרפיח, הבטיח שלא מסיימים את המלחמה, הבטיח שלא תהיה עסקה מופקרת. אני מברך על הדברים הללו, אני חושב שראש הממשלה מבין היטב מה תהיה המשמעות אם הדברים האלה לא יתקיימו.